ואני זוכר את זה ככה טוב, את התהלוכה הראשונה שעשו בישראל, את האספות הראשונות שהיו בישראל, איך שקמה המדינה. ורק אני אגיד לכם, אי אפשר להאמין, זה לא יכול להיות דבר טבעי מה שקרה במדינה. זה לא יכול להיות דבר טבעי, לא היה אוכל בכלל. היינו הולכים כעשבי השדה לחפש, היו קוראים לזה חובזה. חובזה זה היה מין צמח שהיה לו קצת פרוטאין, בשדה צומח. היינו מחפשים אם יש משהו כזה, הולכים בשדות, לא היה אוכל, סגרו את ירושלים, היינו גר בירושלים. בתל אביב היה מצב יותר טוב, היה להם קשר עם הקיבוצים, המקומות שהיה להם זורעים ונוטעים והיה להם פירות, אבל בירושלים זה היה נסגר, והיה מקום צר מאוד לפני מלחמת ששת הימים, שזה קטן מאוד, והם סגרו את זה. ואחר כך עשו כביש שנאמר דרך בורמה, קראו לזה, דרך בורמה, עשו להם איזה דרך כדי להקיף ויכולים לבוא לירושלים. אני זוכר את כל זה. וכל כך היה מצב קשה, שהיו נותנים לנו תלושים. זה לא רק במלחמה, המלחמה היה עוד יותר קשה, אחרי המלחמה אפילו. עוד היה מצב כל כך קשה בארץ, שעד שנת, אני חושב, אולי זה 4 שנים אחרי המלחמה, תפשינות ג' תפשינות 5 שנים, עוד היו נותנים לנו תלוש, נותנים לנו איזה פנקס כזה, ובכל משפחה היה בפנקס כתוב כמה הם. ונגיד משפחה שהם 6 נפשות, היו להם מספר כזה, והיו מקבלים במידה, במשקל ובמסורה. על מה המשפחה מגיע לה כך וכך ביצים, כך וכך בשר בשבוע, או עוף. והיו גם, אני זוכר, עושים חשבון, אם האדם עובד עבודה פיזית, למשל, עבודה קשה, נותנים לו קצת יותר. עבודה פחות קשה, נותנים לו קצת פחות. אז היו אנשים מתל אביב, היה יותר טוב המצב, היו מביאים, הולכים לתל אביב, קונים, אז שמו שומרים בדרך, שהיו תופסים, נכנסים למכונית, ככה מה שיגעון כזה היה. היו עוצרים את המכונית, והיו עולים אנשים שקראו להם משמר העם, כאילו כמו שוטרים כאלה של המדינה, והיו בודקים מי מעביר דברים. ואם היה אדם לוקח ביצים, היו לוקחים לו את זה, כאלה רשעים היו. היינו לועגים להם, היינו לוקחים את זה לעצמם, כאילו לתת את זה, לחלק את זה נכון. כל כך היה מצב קשה. ביצים, אני זוכר, לוקחים מאנשים. ביצים. תפסים מישהו שהיה מתל אביב, אם אתה קנית את זה, למה אתה קנית, אתה מביא להם יהיה ולך לא יהיה, לאלה יהיה, לא, תביא נחלק את זה בשווי, כאילו. ומים, אני זוכר, טוב טוב. שהיו את המים מחלקים במסורה. לא היה ברזים, והיינו עומדים שם בתור, היו פותחים כל פעם באר של מישהו אחר. למשל, כל היה בירושלים הרבה בתים שהיה להם בארות. והיו אומרים, היום את הבאר שלך, חי את הבאר שלך. מי דיבר על דברים אחרים, היה ממש הכל בצמצום. והיום, ברוך השם, כל כך זורקים, היום קראנו על שזורקים לבהמות, התרומה יכולים לתת כלשהו. חיטה אחת פותרת, אבל צריכים לתת מעשר מן המעשר, שזה גם אסור לזרים. נתנו את זה, נותנים את זה לבהמות. זה 1 מ-100. תתארו לכם, כל כך הרבה פירות וירקות יש, שאת ה-1 מ-100 מאכילים את כל בתי החיות והדברים, כל גני החיות וכל המקומות האלה. כל כך הרבה יש בארץ היום שפע. זה לא מהיום, כבר הרבה שנים. ותשמעו דבר מאוד מעניין, מדינות גדולות ועצומות כמו סין, הודו, מקבלים עצות מישראל, הדרכה. זה דבר ידוע. היה כאן לפני כמה זמן נשיא הודו, בא לארץ ישראל. אז לקח אותו ראש ממשלת ישראל עם האוטו, וזה מכונית, אומר למה מכונית מסע, אומר בוא אני אסביר לך למה. נסעו על שפת הים ונכנסו קצת במים. ואמרת המכונה, אתה לא יודע מה תשתה, המכונה שלנו כאן עשתה את המים של הים, תשתה, תשתה, הוא אמר לו את זה. אתה יודע, הודיו, אין להם מים, יש להם בעיות, המים שלהם מזוהמים. והנה, שמצאנו דרך איך לנקות את המים. בחקלאות, ישראל היא המספר האחד בעולם שמלמדת את כל העולם. לא יודע אם אתם ראיתם את האבטיחים בלי גרעינים. זה רעיון ישראלי. מצאו היום, עשו חשבון שמוצאים את הנוצות לעוף, זה לוקח זמן, וזה מצאו איך לגדל עופות בלי להוריד להם את הנוצות. עופות בלי נוצות. יש את זה היום בארץ. המדינה, ברוך השם, התפתחה כל כך
שלא יאומן כי יסופר. היינו 700-850 אנשים, 850 אלף בסך הכל, היום יש 9 מיליון בערך בייביס, עם הערבים כמובן. אבל המדינה התפתחה בטכנולוגיה, היום בכל טלפון שאתם מחזיקים, יש המצאות ישראליות פה, אני לא יודע אם אתם יודעים את זה. כל טלפון. היום טלפון זה, טלפון הזה, השלישי והרביעי, יש כאן כל מיני רעיונות של ישראלים. ישראל מכרה חברה לפני כמה זמן ב-$15 מיליארד. $15 מיליארד נמכרה החברה הזאת. מובילאי, כן. מכרו גם, ואת כל אלה דברים האלה, מה, אני זוכר שהייתי ילד, היו כותבים, או, ברוך השם, הביזה של ישראל נהיה טוב. השנה מכרנו ב-$10 מיליון תפוחים. $10 מיליון. היום כל ילד מוכר יותר מ-$10 מיליון. זה היה המצב. אתם יודעים את הסיפור שבן גוריון הגיע לאמריקה, סיפרתי לכם. בן גוריון רצה כסף באמריקה, רצה לקנות נשק, בא לכאן. והלך וניגש לבנק, וביקש, לא יודע איזה בנק זה היה, צ'ס מנהטן בנק אולי. אמרתי, אני רוצה $1 מיליון, אז היה הרבה כסף $1 מיליון, כמו היום תגיד, לכל הפחות, כמו היום, מה שהיה המחירים של אז, אולי $200 מיליון, משהו כזה. אמר, אני צריך כסף ואני רוצה הלוואה, $2 מיליון, משהו כזה, הוא ביקש. אמר לו, המנהל של הבנק, אבל מה הערבויות שאתה נותן לנו? על סמך אנחנו, למשל, אדם מלווה לך כסף לבית, יש לו לין על הבית. מה אתה נותן לערבויות? אז מה מדינת ישראל? הוא צחק. אמר, מחר אתם עומדים לקחת את הכל ממכם, ואתם תהיו עניים וזה. היהודים שמעו את זה, אספו לו, הביאו לו צ'ק. בנקאי מבנק, סרטיפיקט צ'ק. יותר ממה שהוא היה צריך. ככה, האמת היא שמדינת ישראל בזכות יהדות אמריקה ויהדות אירופה היא גם קיימת. הם עזרו, היהודים תמיד עזרו ותמיד סייעו ותמיד נתנו, וגם ממשלת אמריקה, ממשלת חסד. אבל תראו איפה היינו, איפה הגענו. היום ישראל נותנת אוכל לכל העולם יכולה לפרנס. ישראל מצאו חדר בגודל כזה, חממות, לא הרבה היום, כבר הרבה שנים, אולי 20 שנה. חדר כמו זה, אתם רואים? מגדלים שם עצים של עגבניות, לא עגבניות מעל הארץ, זה גובר בעצים. בכל אשכול, מוכרים את זה כאן, תלכו, זה רעיון ישראלי. האשכולות, יוצא כמו ענבים, אבל עגבניות. אתם רואים חבילה גדולה של עגבניות, ואתם יכולים לקנות את זה, לקחת מלמעלה, זה 4-5 קילו. בצורה כזאת. הפירות, אני זוכר שהיין, מה היה יין בישראל? היה רק מים, יין מתוק כזה. היום יש להם 100 מינים של יין, והלכו לכמה מקומות שיצא היין הכי טוב של ישראל. כמה מקומות הם קיבלו פרסים, שישראל מהיינות הטובים ביותר. מה היה? כלום לא היה. היום, ברוך השם, מדינת ישראל, מדינה חיה, ברוך השם, יש בניינים. מה היינו גרים? אנחנו היינו משפחה בינונית. וגרנו בשני חדרים, חדר ועוד חדר. זה היה הכל. היום מי הולך שתי חדרים, משפחה היינו 6 נפשות, מי חושב על זה בכלל? מי חי בצורה כזאת? היום לכל הפחות משפחה כזאת 3 חדרי שינה היום, ממוצעת. בקיצור, הכל השתנה, הכל השתנה, מדינה שלא היה לה מה לאכול, לא היה לה כסף, לא היה דולרים, לא היה כלום, לא היו מרשים לאדם להחזיק דולרים. היו נותנים לאדם שצריך לנסוע לחוץ לארץ, בשנת 1970, כשאני יצאתי, הייתי צריך דולרים, היו נותנים במידה $400, $450, אומרים לפי המחיר, אתה רוצה לקנות, תקנה בשוק שחור. ואם תופסים אדם שהוא בשוק שחור, יכולים לעשות לו גם כן בעיות. אתה קנית דולרים, היום דולרים ברחוב מוכרים אותם, כל חנות שנייה הייתה בארץ. כל חנות שנייה מוכרים לך דולרים, כמה שאתה רוצה קונים ומוכרים, כמו לעגבניות מוכרים את זה, כמה שאתה רוצה, מיליון תביא, תנו לך, 2 מיליון תביא, אתה רוצה לקנות, למכור. לא היו נותנים להחזיק דולרים, היו מחביאים האנשים. היה גם הכסף שלהם נהיה זבל בכל יום בישראל, אני זוכר את זה. עד היום יש שאלות, תסתכלו באור לציון. עכשיו בן ציון הבא שאול שואלים אותו, אם זה מותר, זה לא ריבית, שאני נותן לך, נגיד, 5,000 שקל. אבל אני אומר, אני לא מרוויח 5,000 שקל. היום 5,000 שקל אתה קונה $1,000. אני נותן לך $1,000. אתה תחזיר לי $1,000. למה פחדו? שהיה הכסף שלך
אתם יודעים כמה זה משנת 1969? כמה נהיה מ-30,000 לירות של אז? כמה זה היום בשקלים? מי שהיה לו משנת מלחמת ששת הימים, לפני 50 שנה, היה לו בדיוק 30,000 לירות. כמה זה היום בשקל? כמה שקל נותנים לו? תנחש. 100 שקל. כמה אתה אומר? 200 שקל. כמה זה נהיה? מ-30 אלף. כל כך שהכסף נהיה לא שווה כלום. 250. כמה אתם חושבים? 100 אולי. אף אחד לא חושב קרוב לאמת. 3 שקל. מחקו את כל האפסים. וואו. כן, מחקו כמה פעמים, לא רק פעם אחת. מחקו, פעם עשו מכל 10 אחד, אחר עשו מכל 1,000 אחד. אני אומר לכם, מי שהיה לו כסף, נגיד, השאיר בבנק בשנת 1900, בזמן מהקמה, בזמן מלחמת ששת הימים, 30,000 שקל, היום נותנים לו 3 שקל. אומרים, זה ירד הערך שלו. כל כך היה כסף זבל. היום להפך. אני זוכר שהיה לפני קרוב לאיזה 8 שנים, 10 שנים, היה 5 שקל לדולר, היום 3.5. נקרא הפוך. מי שהחזיק שקלים הרוויח, מי שמכר את הדולרים שלו ולקח שקלים, היום יכול לקנות את הדולרים האלה בהרבה יותר בזול. הכסף ישראלי נהיה חזק. עכשיו דן הרב בן ציון אם זה מותר לעשות, אם זה לא נקרא ריבית, שאה בשאה, שאדם נותן ונותן, הוא לא נותן כסף, מותר לו לקבל, זה לא ריבית, תראו את התשובות שלו. ניסו להסביר את זה, והרב משה פיינשטיין גם יש לו שאלות בזה, גם הוא דן בשאלה הזאת, אם זה מותר או אסור, דינר זהב בדינר זהב, דנים בשאלות האלה. מה אני רוצה לומר לך, לא יאומן כי יסופר איך שמדינת ישראל התקדמה. זה לא דבר טבעי, זה אין בעולם דבר כזה, עוד לא היה. אם תבוא תגידו, גם בקוריאה קרה להם. אני יודע, תבוא תגיד, בצרפת קרה דבר כזה. אם היה עוד מדינה שלפני 70 שנה לא היה להם מה לאכול, והיום אוכלת לכל העולם אוכל ונותנת אוכל. אם יבוא לך מישהו יגיד שהייתה מדינה שבאמת לא היה במדינה הזאת מים מספיק, מים. היום הם ממציאים המצאות שקורא ים, זה הים גדול, רחב ידיים, אתה יכול להפוך את כל הים, לעשות את זה משקעות, לשתות מזה. מי היה מאמין בדבר כזה? אבל ברוך השם זה בסיעתא דשמיא. הבעיה הגדולה, שאמרתי לכם את זה, שלא רצו לכתוב אפילו בהקמת המדינה את המילה אלוקים. ראיתם את זה? תקראו את זה. לא אמרו המקום, לא. צור ישראל. היה להם ויכוח, החילונים לא היו חוק, והיום גם זה דבר פלא. כשאני הייתי למשל בגיל 10-12 בארץ, היו מעט מאוד דתיים. רוב הציבור היה חילוני. היה בכנסת, אלה היו 12 עוד 5, אולי היה איזה 16-17 דתיים. היום יותר מ-30. יותר מ-30. דברים שלא יאומנו, מי היה מאמין שיהיה כל כך כוח ליהודים הדתיים? מי היה מאמין פעם? היום השרים החשובים זה ביד הדתיים. שר החינוך נתנו, שר הביטחון יכולים למקבל. מדברים על זה. מי היה חושב בכלל שפעם יהיה דבר כזה מה שאנחנו רואים את זה היום? מי היית אומר, היום אומרים זה חלום, זה לא דבר אמיתי. למה אני אומר לכם את זה? זה הכל זה מיד הקדוש ברוך הוא. אבל הצרה, אין בעל הנס מכיר בין מניסו, יש הרבה שלא מכירים, והחילונים האלה, אלא מלחמה לא לכתוב את שם השם. שבאו לכתוב את, זה היה בדיוק כמו מחר, ה' באייר, יום שישי. ישבו וכתבו את מגילת העצמאות, כתבו את זה. יש לכם את זה, לא? כל טלפון יש את זה. כן, בטח. ושמה היה מלחמה לכתוב שם השם. ואמרו, לא רוצים. הרוב אמרו, לא רוצים. מה פתאום השם? מה? חיילה מרוגים, שרופים. היו כל כך צריכים את הבקשה מהקדוש ברוך הוא שיציל אותנו. אבל הרשע, אפילו על פתחי גיהנם אינם חוזרים. צער רשע. עומדים והם נלחמים לא לכתוב שם השם. עד שבא אחד ועשה פשרה. מה היה הפשרה? צור ישראל אומר, אתם החילונים, תגידו שזה הכוח של ישראל, זה הצבא. צור זה חזק, עבד חזקה. צור ישראל. הדתיים, צור ישראל קומה בעזרת ישראל, ובדי כינומך יהודה וישראל. היהודים הדתיים יבינו שזה השם. החילונים יגידו שזה הצבא. בקושי הסכימו לזה. זה היה פשרה.
שלכתוב צור ישראל, צור ישראל. מזה תבינו איזה חילונים היו. וברוך השם, שאתם רואים את זה היום, כל כך הרבה יהודים דתיים יש היום בארץ. מי היה בתל אביב הולך עם כיפה? לא היה מושג כזה. היום חצי תל אביב עם כיפות. הרבה מהשחקנים והרבה מהאנשים שהם היו בכלל רחוקים מהדת, כרחוק מזרח, ממערב, חזרו בתשובה, הקימו משפחות, כמו... יש כמה אנשים שאתם מכירים אותם מעולם הבידור. הם נהיו דתיים מאוד, רבנים, מקרבים יהודים, הולכים להשפיע על היהדות בדרך הדת. כל זה ניסים. אבל מה צריך לדעת שזה נס? וצריך להגיד תמיד תודה רבה, הקדוש ברוך הוא שנתת לנו את זה. בבוקר מה אומרים? ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, ברכה ראשונה, המבחין נתת לי שכל. ברכה שנייה, נתת לי עיניים. צריכים לדעת, להכיר, להכיר. פעם שאלו את הבעל חובת הלבבות, למה באמת אדם לא מבין כמה שהשם עושה לו טוב? ידיים, מי חייב לך ידיים? נתת לך ידיים, רגליים, עיניים. הוא אומר, אגיד לכם סיפור, סיפרתי לכם את זה פעם, עם הצייד. היה אדם אחד שנמצא במדבר, בתוך הג'ונגל. והנה הוא הולך בדרך, ולא פחות ולא יותר, מוצא ילד קטן ששכחו אותו בשיירה. אז הוא מרחם עליו, הוא לוקח את הילד הקטן בן יום, שאימא שלו זרקה אותו, שכחה אותו, מגדל אותו, והבחור הזה בגיל 20 כבר, בחור, 20 שנה הוא מטפל בו. 20 שנה הוא מטפל בו, והאדם הזה מרגיש, מתחצף, הוא מרגיש שהוא אבא שלו, מתקוטט, רב, כמו כל הילדים. למה כך, למה לא כך, מתווכח איתו. יום אחד, הצייד הזה, אחרי 20 שנה, הולך בדרך ורואה שרוצים להרוג איזה אדם. והוא תקף הוא מיד לקח את הרובה שלו, ירה כמה עיריות, הם ברחו, הלך לאדם הזה, הציל אותו. האדם הזה, תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה. הביא אותו לבית, נתן לו קצת לחם, תודה רבה, תודה, אני רעב הייתי, נתן לו קצת מים, תודה רבה, הייתי צמא. אומרת לו אשתו, הילד הזה 20 שנה מגדלים אותו. גם אותו מצאת, אף פעם הוא לא אומר לך תודה רבה. ואילו האדם הזה, מה עשית לו? סך הכל כמה דקות הצלת אותו. כל כך הוא מודה לך. למה אני אגיד, רוצה שהוא ידע לך? אמרה, כן, מחר. קרא לו לילד הזה, אמרתי, שמע, אתה לא הבן שלי. אני מצאתי אותך זרוק ברחוב, ולקחתי אותך עד היום. אתה היום בן 20, ברוך השם, בחור, חזק, לך לחיים שלך. אוקיי? אני אלך, לא צריך אותך. הוא יוצא עכשיו, רק הוא יוצא, לילה נהיה, נכון? אין לו איפה לגור, אין לו איפה זה. בשום הוא שומע כל אריה, למעלה על העץ. אחרי כמה דקות שומע כל נחשים, הוא מתפלל להשם שיציל אותו. אחרי כמה דקות רואה כל נמרים. כל הלילה היה כולו רועד, אין לו איפה לישון. בבוקר הולך הצייד, צורא אותו על העץ, אומר, בוא, בוא, אני אחזיר אותך לבית שלך. אומר, תודה רבה, תודה רבה. אז אשתו אומרת, מה ההבדל? אמר, הוא לא ידע מה זה טוב. הוא גדל ככה, חייב שחייבים לו. זה אנחנו. אנחנו חושבים שהקדוש ברוך הוא חייב לתת לנו עיניים. אף פעם לא מודים לו. חייב לתת לנו רגליים, ידיים. לכן, מה אומרת היהדות? כל בוקר שאתה קמה, תגיד, ברוך אתה השם שנתת לי עיניים, פוקח עבריים. ברוך אתה השם, זוקף כפופי, יש כאלה שקמים לא יכולים לקום. צריכים מישהו שיוזיז אותם. מסכנים, מסכנים. תן לו את היד, הוא יכול לקום. לא, יושב כמו גולם, כל החיים שלו. תודה, זוקף כפופים, פוקח עברים, יכול ללכת, הולך, חושב, כונן לאדם דעת. תגיד, המבדיל בין יום ובין לילה, תגיד, תתפלל. מעריב ערבים, פוקח עמים, נותן לנו מאורות, השם נתן לנו איזה אור אחד שצריך כנגד כל החשמלים וכנגד נתן לך קצת שבש. זה דבר שהשם נתן. זה הנקודה, צריכים להודות להשם, הבנתם? שאתם הולכים עכשיו לעולם. אל תחשבו שהשם חייב לכם משהו. הוא לא חייב לכם כלום. כל מה שהוא נתן לכם זה חסד. תרגישו חובה מינימלית לעשות את מה שהוא רוצה, שיהיה לך קשר קטן איתי. תגיד לי תודה רבה. זה הכל. זה הכל מה שהשם אומר. תודה. מודה אני לפניך, תגיד רק את המילים האלה, תודה רבה ריבונו של עולם, נתת לי עיניים, ידיים, רגליים, שכל, אני הולך, מרוויח, אישה, ילדים, בית, צריך להודות לקדוש ברוך הוא, ולא להיות כמו אותו האדם שחייב, מה הוא חשב הילד הזה בהתחלה?
שהוא חייב לי, הוא חייב לתת לי את זה. לא, את לא חייב שום דבר. ונקווה שאף פעם הקדוש ברוך הוא לא יוכיח לכם כמה זה חשוב העיניים. מתי אדם מבין? כשהוא נהיה חס ושלום עיוור, עושים לו ניתוח בעין, או, שהשם יציל אתכם מזה. אז האדם מתעורר, מבין שבאמת זה חסד שהוא קיבל עיניים, אבל עד אז הוא לא מבין את זה. היא רצון שלא נבוא למצב שהקדוש ברוך הוא רוצה להראות לנו כמה זה חשוב מה שהוא נתן לנו. טוב, עכשיו נלמד מעט.